תרגילים לבלוטת התריס. ניקח את הלסת התחתונה לפנים, נטה את הראש לאחור במשך 2 שניות, הטיה קטנה לצד אחד 2 שניות, חזרה למרכז, לצד השני, חזרה למרכז ונחזור. זה נראה כך. זה תרגיל אחד. התרגיל השני, נניח את היד על הגרון, החלק הקדמי ממוקמת בלוטת התריס, נוציא את הצליל הם ונרגיש את הוויברציה של הצליל באזור הזה. נעשה 7 חזרות כאלה, שאיפה. שבע פעמים.